פטריוטים, אנחנו פטריוטים מתשע עד עשר. מה העניינים? תודה שבאתם, איך אנחנו שמחים. אתם יכולים לשבת אל הסופה, להתרווח על הקורסה, לשתות איזה קפה, איזה כוס יין, גם בסדר, אנחנו לא פה זה. מבחינת אנחנו מקבלים את כל הדתות פה באהבה. מה שלומכם? מה העניינים? תראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, מתן פלא! מה נשמע? מה שלומך? מה קורה? בסדר, בסדר. כן? זהו? אתה יודע, לא שמח מדי, לא עצוב מדי. תהיה שמח, תהיה שמח. אי אפשר. אפשר. אני לא רוצה להכיר את האווירה, 4,000 מתים מהקורונה. איחרת, איחרת. עזוב, איחרת. בוא, תכף אנחנו כבר נדבר על זה. ללי דרעי, רבותיי וגבירותיי, הישר מאלי שבשומרון. מה נשמע, בנימין? אז על הפנים, אני צריכה לענות על הפנים, נכון? אחרת... לא נעים, לא נעים. לא נעים, כן, על הפנים. לא, עצוב לי. באמת עצוב לי מה שקורה כאן. מה, גם את מדוכדכת? כן. כן, כן. אני שמעתי הבוקר את... איחרנו. לא, שמעתי הבוקר פרמדיק ממד"א שסיפר על מה שעובר עליהם. תקשיב, אנחנו... כאילו, אנחנו חיים בתוך הבועה שלנו, שכן, מתקטרים על סגר, לא סגר וזה, אבל מה שקורה... תודה לכם, תודה. סליחה. ובתל אביב, ובתל אביב נמצאים, תראו לנו את הפריים, כן. האיש והכתום, יהודה שלזינגר. אהלן, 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 אהלן. מה קורה? מה שלומכם? בסדר, מה נשמע? לא טוב, לא טוב. באים לפה לערוץ 20, חשבתי, תכין לי איזה קפה, שוארמה, איזה תה קטן והמבורגר. שום דבר, כלבת, הצוות פה מאחורי המצלמות אוכל כרובית. קר בחוץ? ככה אתה מארח? קר שם בחוץ? קר, בטח שקר, מה חשבת? ג'וש ברנר! אנחנו פה בחוץ בכיכר אביבה. אתם במזגן, לא מתביישים. בסדר. הם דופקים את האשכנזים, אני אומר לך, זה אפליה דתית. אפליה מתקנת. הלו, ללי פה איתנו. יש לנו את ללי, בוא, לא... זה בדיוק העניין, שמתם אותה שם, בזה, ואת האשכנזים, שמתם פה. יפה מאוד. אתם לא סובלים מקור. אפליה מתקנת. אתם רגילים לשלג ולזה בטרנסילבניה. טוב, רבותיי. אם זה בסדר מבחינתכם, אם זה בסדר מבחינתכם, בואו נתחיל, מה יכול להיות? כי אנחנו לא יודעים בעצם כמעט כלום על המוטציות הקיימות. אנחנו לא יודעים עדיין האם הן יותר מסוכנות לצעירים. אנחנו לא יודעים האם וכמה הן יהיו עמידות המוטציות הנוכחיות. טוב, המגפה הזאת לא הולכת לשום מקום. ולא מצליחים להוריד, כאילו אנחנו מתים כבר שהחיסונים יתחילו לעבוד, היה איזה בדיקה של מכבי מתוך 128,000, 20 חולים בלבד ולא קשה, כולם קל. 20 חולים מתוך 128,000 שקיבלו את שני החיסונים, שבוע אחרי שני החיסונים, זה דבר מדהים. רוצו להתחסן! רוצו, אותי לא מחסנים בגלל שהייתי חולה, אבל רוצו להתחסן מי שיכול. אני... ללי, בבקשה. לא, זהו, אני הצלחתי לשכנע אתמול את אבא שלי להתחסן. אבא שלי, שתבינו, אני לא מחוסנת לכלום, ההורים שלי היו נגד חיסונים, אז בתקופתי לפני מלא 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 זמן, והם לא חיסנו אותי, והם נגד חיסונים, ואני הצלחתי בכל זאת לשכנע אותו להתחסן. מה ששבר אותו זה יהודה משיזהב. הוא שמע את יהודה משיזהב, הוא קרא את מה שהוא אמר, הוא אמר, אני לא יכול לעמוד מנגד, יש לי אחריות, כאילו, באמת הוא הרגיש ככה, יש לי אחריות, עם כל האידיאולוגיה שלי וזה, עם ישראל פה בסכנה, אז אני אלך להתחסן, אז אני גאה בו. כן, אני חושב שבאמת חייבים ללכת להתחסן. אני לא אוהב את זה שהפוליטיקאים רצים רק על הקורונה. נפתלי בנט, אני יותר אהב אותו בתור שר ביטחון או שר ביטחון בפוטנציה. עכשיו הוא נהיה שר בריאות. אני פחות מתחבר לזה. לא, אגב, שזה לא נכון מה שהוא אמר. זה גם לא נכון, כי גם מודרנה היום הודיעה שגם החיסונים שלה הם יעילים גם נגד שני המוטנטים, וגם, ופייזר אמרה שזה נגד הנגיף הבריטי. זה עובד, אז זה לא נכון מה שהוא אומר. וג'וש רוצה להיכנס בכלל, אז בואו לתל אביב, נו? ג'וש, דבר, ג'וש, אני רואה שאתה מחייך שם בעצבנות, דבר. לא, אני אין לי מה לדבר, חוץ מזה שרק לפני שבוע ישבנו פה, וזעקנו מה קורה עם נתב"ג, למה לא סוגרים את נתב"ג, אנחנו שבוע אחר כך, אולי הלילה יסגרו, וגם זה בכל מיני תנאים. מה זה אולי? סוגרים עוד שעתיים, מה אתה רוצה? היום היה בכנסת בקשה להעביר חוק, להעלות את רף הכנסות נגד מוסדות חינוך שנפתחים בניגוד לחוק. כמובן חוק שנוגע בעיקר לציבור החרדי. מה עשה ראש הממשלה? כמובן ממסמס את החוק הזה, שבוע הבא כבר מסתיים הסגר, לא היו כנסות יותר כבדים. מה שמראה לך שראש הממשלה, כשהוא רוצה לטפל במה שהוא יודע לטפל בו, וכשהוא רוצה למסמס דברים, כי זה לא נוח לו פוליטית, כי הוא רוצה להישאר בשלטון, כי הוא רוצה לא להכניס את החרדים כדי שהם יהיו איתו גם בממשלה הבאה, אז הוא יודע למסמס את הדברים. ג'וש, אני יכול לעזור לך לקצר את זה? כן.
לך. בבקשה. תגיד לך, זה הכל, מה אתה עכשיו זה? זה לא קשור ללך, יש פה מגפה. בניהול... לא, יש פה מגפה, זה בכלל לא קשור. לא, יש פה מגפה, אז אי אפשר להגיד... אז בוא נדבר על זה שיש פה מגפה. אז אי אפשר להגיד, נדבג, מה קורה עם נדבג? אדוני, שנה נדבג פתוח, איפה ראש הממשלה? אז בוא נדבר על זה שיש פה מגפה, יש פה מגפה שילמדו עליה בספרי ההיסטוריה. בסדר? זה לא משהו שהוא פשוט. זה מגפה שהורגת הרבה אנשים, תראה מה קורה בעולם. זה לא סיפור פשוט. וכשמנהלים אירוע כל כך משמעותי, כל כך גדול, כל כך היסטורי, וואלה, יש גם טעויות, עושים טעויות. אדוני, שנה שלמה, נמל התעופה פתוח. מה קורה? כל שמור של הכנסות, זה יכול להיות טעות. אבל אם אתה שואל בניהול הכללי של הדבר הזה, אם אתה בתוך שנה, בתוך פחות משנה, אתה תהיה אחרי המגעיפה הזאת, יש לך עכשיו חיסונים, מקום ראשון בעולם החיסונים, אז בסך הכל הכללי... בבקשה, כנסת, תודה. תתבייש לך, גם הפרת את ההנחיות של הסגר וגם אתה צועק על אזרחים שעושים ספורט בטיילת, תתבייש לך. תתבייש אתה. תתבייש, תתנצל בפני הציבור הישראלי. חבל שנתניהו לא פיטר אותך. כן, יהודה, קטעתי אותך. תראה, אם עכשיו אנחנו עוברים לדבר בציבור החרדי, אז פה יש כישלון ענק של ההנהגה החרדית. לא, תכף נדבר על החרדים, תכף נדבר על החרדים. אתה רוצה להגיד משהו? אתה רוצה להגיד משהו לגבי הכנסות? יעבור הכנסות או לא יעבור הכנסות? זה הולך לוועדה, לא, יעבור, זה הולך לוועדה. זה לא עובד ככה, לא, זה לא עובד ככה, ג'וש, זה לא עובד ככה. אתה בן אדם של פרטים, אתה צריך להיכנס לפרטים. החוק הזה יעבור, הוא יעבור עוד... טירוף, בדרך כלל שרואים תמונות כאלה מהולנד, גרמניה, אני יודע, כל מיני כאלה, אתה אומר, מאגרים, משוגעים, פסיכים, כל מיני אנרכיסטים, גם כל האלה שהשבאבניקים הלכו עם איזה חולצה, עם איקסים, הייתי בטוח, זה חולצות של אנרכיסטים, בסוף התברר שזה סתם איזה מותג של... הם לא חסידות ויז'ניץ. אני יודע מה, לא ויז'ניץ, ולא מפונוביץ', ולא מטרנסילבניה, ולא משום מקום. ובסוף סתם הלכו שם עם איזה מותג יוקרתי, כן, עם הזה, איך קוראים לזה, אוף ווייט, כן? הבנתי שזה זה מותג, שכל סוויצ'רט כזה עולה איזה 2,000 שקל. כן, אז זה החבר'ה, חלקם עם כיפות, בלי כיפות, כן מתל אביב, כן מבני ברק, לא יודע מי אלה. רגע, אני דווקא רוצה להתייחס למה שאתה אמרת שהוא מאוד חשוב, לפני שנצלול לדיון על החרדים. לא, רגע, סליחה, מתן. אני, נראה, שנייה, רגע, ג'וש, אני מדבר עכשיו. אני רוצה ש... ג'וש, אם אני כרגע מדבר. אני שנייה אחת לפני שנצלול ונדבר על המגזר החרדי, צריך באמת לזכור, ואני מבקש מכל צופה לכתוב בגוגל ריוטס באנגלית, יורופ, COVID-19, כן, ולראות, יש כרגע את התופעה הזאת, קודם כל, בכל העולם. בכל העולם, לא שאני מצדיק, אבל אנרכיסטים ובריונים, יש כרגע התפרעויות בכל העולם, בספרד, בהולנד, היה באיטליה. על הסגרים. בטח, שוברים את הכלים בגלל הסגר, זה משגע את כל העולם. אגב, גם בקנדה. אוקיי, אני ראיתי גם בדרום אפריקה, בקייפטאון, שרפו את העיר. עכשיו צריך להבין את זה קודם כל, זאת בעיה עולמית, שאנשים שוברים את הכלים ונהיה מטורפים מזה. עכשיו, אחרי שאנחנו מבינים את התמונה הכללית, צריך לטפל כמובן במה שקורה בישראל, בחוליגניזם הזה, בין אם זה חצרות של חרדים או ערבים. עזוב, נו, זה נוער שוליים, כן, ג'וש. טוב, קודם כל אני רוצה להגיד שכל הכבוד למתן פלג, שפתאום מוצא הצדקה כלשהי לאלימות ברחובות, כי ככה עושים בכל העולם. אני בטוח שאם זה היה קורה בבלפור, היינו רואים, מפגינים, נגד ראש הממשלה שמציטים אוטובוס, אתם הייתם מתחרפנים פה בערוץ הזה. מתן פלג היה עולה על הגדרות, היה עולה על בריקדות. אז אני אגיד לך למה זה לא אותו דבר. אבל פתאום פה מקבלים את זה בזוג של הסכמה, כי בכל העולם לא, אבל... מתנגדים לסגרים. אבל ג'וש, זה לא אותו דבר. ג'וש, זה לא אותו דבר. אז עם כל הכבוד, שימו את הצביעות בצד, מתן פלג, אבל אוקיי? אבל יש עניין גם של עילה, למה זה קרה. אם מבחינה תיאורטית עכשיו מפגינים מנסים להיכנס לבית של ראש הממשלה, כן? אני חושב שהחוק צריך להיות מאוד חזק ותקיף, וגם פה צריך להיות... הבנתי, אז עכשיו אתה חוזר על השקר ההוא. טוב, אני רוצה להתייחס רגע לאירועים בבני ברק. קל מאוד להשליך את זה על נוער שוליים. אבל מי שפותח את הישיבות ואת מוסדות החינוך זה לא נוער שוליים.
לא, אבל זה לא אותו... שנייה, שנייה, אתה... ומי שנמצאים מאחורי אותם נוער שוליים, זה תלמידי ישיבות חסרי מעש, שנותנים לגיטימציה לנוער השוליים הזה להתפרע. אני לא ראיתי אף אחד אתמול ברחובות של בני ברק צועק על האנשים האלה די. אני לא ראיתי אתמול את ראשי הציבור החרדי צועקים די לאלימות נגד שוטרים. לא, זה לא נכון, אבל זה לא גן. ומה מבינים... צועק די אחרי האונס בדרום. מה מבינים... נו, באמת. ומה מבינים אותו נוער שוליים שנותנים לו לגיטימציה להתפרע? רגע, גם אבל הראש של הרבנים של ש"ס הוציא מכתב, גינה את זה מכל וכל. בוא נראה אותו, בוא נראה אותו שנייה. בוא נראה אותו שנייה, בסדר? הנה. שמעתי בכאב רב ובזעזוע על האלימות הקשה והחילול השם שנעשה בימים האחרונים, כמה מקומות ברחבי הארץ. התנהגות אלימה של קומץ, של נערים ונוערים מהתורה, מהמידות, בדרך ארץ, שמשתוללים ועושים כל מיני דברים של אלימות. בוודאי שאין שום הצדקה בעולם למעשים חמורים כאן אלה. אותם שעושים מעשים כאלה בשם התורה, הם מחללים שם שמיים ברבים. טוב, צריך להגיד, קודם כל, הספרדים לא בעניינים האלה, כאילו כל הזמן שומרים על ההוראות ומקפידים לא להשתולל. הרב קניאבסקי עומד להוציא הערב מכתב, ג'וש, כן? אפרופו, כל הרבנים וכל ההנהגה נגד האלימות, כן? כולם נגד האלימות, הרב קניאבסקי הולך להוציא הודעה נגד האלימות ונגד ההפגנות. אז פה צריך להגיד שמי שיוצא מהשורה זה השוליים האלה שמשתוללים, כל מיני פורים או חסידויות שוליות שעושות מה שהן רוצות. שגם בהם צריך לטפל. אבל זה, נראה, אבל זה צריך. כן נראה שהיה צריך לגדוע את זה הרבה הרבה לפני. זאת אומרת, התופעות האלה... אני רק אומר לכם, תסתכלו, אין לו כיפה על הראש בכלל, כן? תמשיכי, בבקשה. אוקיי, של נוער שוליים בחברה החרדית, תקרא לזה חסידות תולדות אהרון, או תקרא לזה הפלג הירושלמי, או כל מיני כאלה, בסדר? האנשים האלה כבר הרבה זמן עושים, הם זרקו גם כל מיני טיטולים עם צועה על, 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 על כוחות הביטחון, הם קוראים לכוחות הביטחון נאצים, הם קראו לבן שלי נאצים, וזה קורה כבר הרבה שנים בלי קשר לקורונה. אני רוצה גם להתייחס למה שאמרת לגבי כל העולם. אנחנו לא כל העולם, אנחנו אחים. אנחנו אמורים לדעת, הם אמורים לשמור. הסיפור הזה של חילול השם זה לא בכדי שהרב משתמש במטבע הלשון של חילול השם, כי זה חילול השם שאחים מתנהגים ככה אחד עם השני. וזה לא בכדי שדווקא הספרדים, שהם יותר מאורים בחברה הישראלית, הם יוצאים איזה כל... יוצאים, הם יוצאים... שלזינגר, בבקשה. אנחנו, תראו, אנחנו מבלבלים בנושא הזה כמה נושאים שונים. קודם כל, צריך לדבר על הפתיחה של הישיבות במוסדות חסידיים, שזה לא בסדר. ופה ההנהגה החרדית נכשלת בעניין הזה. אני מדבר על החקים שלא יוצאים, הסיפור של הכנסות, זה גם סיפור, זה אחד. שתיים, צריך לדבר על המופרעים האלה שהציתו אוטובוס. שזה, כולם עכשיו רואים, אחרי הלאום של שלושה ימים, כבר מיום חמישי, כולנו רואים במי מדובר. בסדר, הוא חסיד ויז'ניץ, הבחור עם ה-X הזה. מה שהיה ביום חמישי שעשו לינץ' בשוטרים, זה גם נוער שוליים? עכשיו צריך לדבר על הדבר השלישי. מה שתקפו בבית שמש זה גם נוער שוליים? מה שתקפו באשדוד זה גם נוער שוליים? עכשיו תן לי לענות לך. תפסיקו לזרוק את זה לנוער שוליים. עכשיו תן לי לענות לך, מצוין. עכשיו, מה שקורה בדבר הזה, זה אפרופו סגירת הישיבות, ושם צריך להיות משטרה. יש משהו שמאוד מוזר שקורה עם המשטרה כשמדובר בציבור החרדי. במקום להיכנס לטוויטר, לאסוף מודיעין, להבין מי זה החסידים האלה, לבוא יום למחרת ולעצור אותם, באים, נכנסים, רימוני הלם, טאק, זה מאומה מלחמה. פה, איפה היו מכבי אש? מה זה הדבר הזה? אני אגיד לך איפה היו מכבי אש. מה זה הדבר הזה? למה רק אצל החרדים פתאום? אז אני אגיד לך איפה היו מכבי אש. כי שעה קודם לכן קראו להם שתי קריאות שווא, ומה קרה למכבש בשתי הקריאות שווא האלה? הם הותקפו באבנים, רגמו אותם באבנים. ואז מה קורה? הכבאים אומרים, יש לנו אוטובוס, שומעים, יש לנו אוטובוס שרוף. יש איזושהי תחושה. הם אומרים, אנחנו לא יוצאים בלי משטרה. טוב. זה המצב בבני ברק. ודבר אחרון שאני רוצה להגיד, אם אפשר, מילה אחרונה בעניין הזה. כל פעם שיש אירוע מאוד מאוד קשה בציבור החילוני, אני לא חושב שמיד מזעיקים את יאיר לפיד וליברמן לגנות את כל מה שקורה בעיינפה או מה שקרה במלון באילת האדום. אין לי ספק בואו, שהוא מגנה כל דבר בעיינפה. הציבור החרדי הלך מלפנים משורת הדין, הרבנים לקחו אחריות, קוראים מדי, לציבור שלהם. זה לא מאוחר מדי, קרה אירוע. מיום חמישי יש מאומות. בואו, זה לא בדיוק החסידים עכשיו שלהם. עכשיו אוקיי. נזכרים. טוב, רבותיי, בואו נצא להפסקת פרסומות ראשונה, נחזור אחר כך. תודה, אוהב דקל. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו פטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך קצת פוליטיקה, סבבה. כדי לה...
לעשות סוף לממשלת הברדק, צריך תקווה חדשה. טוב, קיצרנו לכם את זה, שהביאו את כל המזרחים מהליכוד, כולם, הוא אומר מניאק, הוא אומר זה, מיקי זוהר, אני יודע מי עוד שם, מירי רגב, אוסנת מארק, כל החבר'ה, והנה אנחנו, לא כמו הצ'חצ'חים, הבבונים, הפרימיטיביים. למה אתה? אנחנו, למה? אני שומע מישהו באוזן שם, מתל אביב, שהוא מוכר על ה... למה? למה, כן. מה לא נכון במה שאמרתי? קודם כל ששה ביטון, עד כמה שידוע לי, איננה אשכנזיה. איננה אשכנזית. ומעניין ששמו אותה מעל הדבר הזה. אבל התחתנה עם ביטון. אתה לא מבין ששמו אותה על זה כדי להראות בדיוק את זה? וגם שמו את קץ באמצע כדי שלא נגיד שזה... אני לא אתן לכם, ואני כמובן אגיד את המשפט שאני אומר תמיד, מי שהולך לשם הוא הגזען בעצמו. אוקיי, תודה. אנחנו כאילו משחזרים את הדיון משבוע שעבר, שג'וש, אתה יצאת עליי בעניין הזה, ואני חוזר ואומר, יש פה אווירה של גזענות. זה כמו שאלקין בשבוע שעבר לא אמר זה הליכוד של אדלשטיין וגלנט, אלא אמר של זוהר ושל רגב. כי גלנט לא מדבר... זה בדיוק המקום הזה. לא מדבר, כאילו... זה בדיוק המקום הזה. ואתה הולך ונפלת בטריק הכי פתטי. לא, סתם שמו שם את ששה ביטון מעל הטלוויזיה? לא, במקרה. זה בדיוק לטעון את הדבר הזה. מי פנו? בוא ששה ביטון, אני לא. הענה הזו, שהיא מופרכת וקל ללכת אליה, אבל היא לא נכונה, ואתם שוב פה מחזירים את המקום לדיון הזה, שהוא ברור, לא איך, שם. איך ברור. כתב כל כך, באמת, כל כך עם ניסיון כמוך, נופל בתרגיל פוליטי כל כך שפל לא, כזה? לא. איך? איך? אתה לא רואה את זה? טוב, תודה, ללי. טוב, מה אני אגיד? כן, זה... טוב ששמו את קץ באמצע כדי להגיד, לא, מה פתאום, אנחנו לא גזענים, הוא הכי ספרדי מבין האשכנזים שם בליכוד. בסדר, התקווה החדשה, אני חושבת שקוראים לזה התקווה לבנה לדעתי, זה הכי מתאים להם. כנראה שאין להם, עוד פעם, הם שוב נופלים בפח של לא להגיד שום דבר, לא להגיד שום דבר על התוכניות שלהם, מה המצע שלהם, מה הם מציעים. אגב, בני בגין אמר היום, התראיין בוויינט, אמר שהוא מעדיף שטיפול ממשלת הימין, העיקר שנתניהו, הנה, בני בגין מעדיף שנתניהו יודח על פני הקמת ממשלת ימין. בסדר. אתם רואים, ימין ערכי אמיתי, מעדיף ממשלת שמאל. הוא גם לא ימני, בני בגין לא ימני. לא עשה שום דבר לימני. מה? בני בגין לא ימני, לא ימני. בסדר, מה הוא עשה ימני? הוא היה נגד חוק יסוד הלאום, הוא התנגד לכל פעולה של אם תרצו, אגב, שרצתה לפעול נגד מעורבות של ממשלות זרות בישראל. הוא לא ימני. הוא לא ימני, הוא סתם. אוקיי, אגב, עוד מישהו שפלרטט עם הבבונים, זה ראש הממשלה לשעבר אהוד ברק, התראיין בדמוקרטיבי. בבקשה, בואו נראה את זה. הימין פועל כמו אוהדי קבוצת כדורגל. זה אנחנו, זה הקבוצה שלנו, אנחנו חפשים דרך, היא צריכה לנצח, אם צריך להסתער על השופט, אני מסתער עליו. אני רוצה לנצח. השמאל פועל כמו כיתת דיבייט, קודם זה, כיתת ויכוחים באוניברסיטה הטובה בארצות הברית. חדרים ממוזגי אוויר, אנשים ברמה גבוהה מאוד. חי באיזה סט. אנשים ברמה גבוהה מאוד. מאוד. אנחנו האוהדים של הימין, הימין זה אוהדי כדורגל. וג'וש, אתם ברמה גבוהה מאוד. אתה יודע שאתה בעצם חלק מקבוצה מאוד מאוד איכותית, ג'וש. ברמה גבוהה מאוד. תראה, אני לא הדובר של אהוד ברק. יופי, טוב מאוד. שדולה ליהודי. הוא קורא. לא, זה מצחיק, כי השמאל הרי לא מצביע אוטומטית. אני עוד נפעם מהדברים של מתן פלא קודם. מה, שבני בגין לא ימני. הרי מתן פלג אמר פה שבני בגין איננו ימני, כן? מי ימני בעיניו? בנימין נתניהו ימני בעיניו, האיש עשה הכל כדי שלא יהיה כאן סיפוח. האיש שהסכים שיהיה כאן שתי מדינות לשני עמים. זה הימני שלו, בנימין נתניהו. בני בגין הוא שם את כולם בכיס הקטן שלהם. קיבלתם פרק בפקולטה להעברת נושא. ראיתם איזה יופי? מקצוע אנג'וש. תודה לכם. טוב, נקסט. למה זה כלכלת בחירות? מה, הקורונה נעצרת? אם היית אומרת לי, רגע, תעצור, בבקשה, עם החיסונים, זה כלכלת בחירות? אל תביא חיסונים? אולי היועץ המשפטי יגיד לי כמה חיסונים להביא, כמה לא להביא. זה כלכלת בחירות? אנחנו לא נעלה על דעתנו לפגוע בבריאותם ובחייהם של אזרחי ישראל בגלל שיש בחירות, ואני לא מעלה על דעתי שמישהו יחשוב לפגוע בפרנסתם ורווחתם של אזרחי ישראל ועסקים בישראל בגלל שיש בחירות. להפך, זה לא כלכלת בחירות. ביבי, אל תקשיב להם. אני אומר לך, תעמיס דולרים על מסוקים של חיל האוויר ותפזר, תפזר בפריפריה מעל היישובים, לא במרכז. לא, במרכז לא לפזר דולרים,
רק בפריפריה לפנק, לפנק, כמה שיותר. ממש כן, ככה. כן, ללי. תראה, אם זה כלכלת בחירות, אז אולי זה שבני גנץ רוצה לסגור את גלץ בגלל אמיר איבגי ובגלל ברדוגו, זה גם כלכלת בחירות. אולי גם יש לו שיקולים, כי יש לו כל מיני אנשים שהולכים להצביע לו יותר אם הוא הולך לסגור את גלץ. מה זה השטות הזאת? אנחנו במגפה ואנחנו במשבר כלכלי. בא ראש הממשלה, מציע תוכנית שגובש ביחד עם האוצר. כן, שיתווכחו עם התוכנית, טובה, לא טובה, תגידו, זה נכון, זה לא נכון. אין יותר ויכוחים על מהות, זה פשוט משגע. אין יותר ויכוחים על מהות בשום דבר במדינה הזאת. המהות שצריך לדבר פה, אני חושב, זה העובדה שהקובע המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט, מתנהל בצורה הזאת, ושבכלל מערכת המשפט חושבת שיכולה להתערב בכל דבר על אפו וחמתו של הציבור ונבחריו. ואני חושב שזה בגדול הפספוס הכי גדול של המחנה הלאומי בעשור האחרון, זה ואי החלת הריבונות ביהודה ושומרון. מערכת המשפט ויוש. מי לא החליט הריבונות ביהודה ושומרון? אני אומר שהמחנה הלאומי פספס בגדול פעמיים. פעם אחת בכך שהוא לא בלם את האקטיביזם השיפוטי המופרע, ופעם שנייה בזה שהוא לא הכיל את הריבונות בצורה מוחלטת ביהודה ושומרון. בוא, מתן, אל תגמגם. בסדר, זה ראש ממשלת הימין, נכון? הימין תומך בסיפוח יהודה ושומרון. הוא לא עשה את זה כי הוא לא רצה לעשות את זה. עכשיו אני רוצה רגע להתעסק במה שנתניהו אמר עכשיו, ולהתחבר דווקא לדברים של ללי. ללי צודקת בזה שאי אפשר לקבל עכשיו החלטות משמעותיות על אזרחי המדינה, שמטיבות עם צד כזה או אחר. קבלת חיסונים, דרך אגב, זה החלטה משמעותית. זה אני מסכים גם איתך. גם הגשת כתב אישום נגד ראש ממשלה. גם הגשת כתב אישום נגד ראש ממשלה, זו החלטה משמעותית. כמו שסגירת גלץ היא החלטה שמטיבה עם גנץ, או לא מטיבה איתו, דרך אגב, סגירת נתב"ג זו החלטה משמעותית. והיא לא יכולה להתקבל עכשיו, אוקיי? גם תוכנית שלא עברה את אנשי משרד האוצר, ואנחנו ראינו ביום חמישי בעובדה את מה שהיה כאן, את חלוקת הכסף המטורפת, אמרו בעובדה, הביזיונית, ינון, לפי מנכ"לית משרד האוצר, לפי ראש אגף התקציבים. תעצרו. גם עכשיו חלוקת הכסף, חלוקת הכסף כמוה כשוחד בחירות, זה ברור, הכל. ברור, ברור, כן. טוב, שלף? כן. לא, אמרו בעובדה, מה, יש לי משהו יותר להוסיף. יש שר אוצר שהאזרחים בחרו בו, קיבל מנדט, הוא שר האוצר, הוא קובע תוכניות, אבל רגע, למה רק 750 שקל? למה רק 750? אבל אם עובדה אמרו... למה הוא לא נותן 2,000? למה רק 750? למה הוא קמצן? למה ראש הממשלה הוא קמצן? אתה יודע מה? זו שאלה טובה. שייתן 2,000 שקל. אבל אתה שואל מה הלגיטימיות שלו... שייתן 5,000 שקל. מצוין, אבל אתה שואל מה הלגיטימיות שלו לקבל. מה זה הדבר הזה ששימים לסלחות לשים פה כסף? בורח, ג'וש. כאילו אנחנו פה איזה ונצואלה. אחלה. אתה שום קבלת תקציבים, אז זהו, כמה הם מדברים עכשיו? זה לא יעבור, זה חבובות, תאמיני לי. זה לא יעבור. תודה. אריה גולן ברשת ב' אמר היום שהתוכנית מיועדת לשכבות החלשות שהם מצביעי הליכוד. עיין ערך האייטם הקודם. יפה, יפה. טוב, בואו נמשיך. אחת השיחות הראשונות שערכתי עם אנשי מרץ, פגשתי חבר מרץ, ידוע ומוכר, ואמרתי לו משהו בסגנון, איזה משפט שהכיל את צמד המילים שמאל ציוני. הוא אמר לי, עצור, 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 אל תגיד שמאל ציוני. אמרתי, למה לא יכול להגיד שמאל ציוני? הוא אומר לי, יש אצלנו אנשים שלא מרגישים עם זה נוח. טוב, מישהו רוצה להגיב על הדברים האלה? לדעתי זה לא הקטע שרצינו. כן. זה לא הקטע שרצינו. הקטע שרצינו מדבר על זה שבבתי הקברות שוכבים יותר אנשי שמאל מאשר אנשי ימין. זה הקטע שרצינו. קונטרול, תפטרו שם את מי שאחראי על זה, תודה. דווקא מה שבחרו פה זה מעניין. אתה יודע, במרץ הייתה פעם מישהי בשם דוקטור צביה גרינפילד, שבאמת דיברה וניתחה בצורה מדהימה ומרתקת איך השמאל הפך להיות פוסט-ציוני, לא יושב להם, לא מתיישב להם בנוח עם הרעיון הציוני של כינון מדינה תיעודים בארץ ישראל. ועכשיו השמאל הגיע לכזה מצב שאפילו יאיר גולן מופתע, שהוא יותר קיצון ממנו זה אחמד טיבי. אוקיי, לא יודע מי שמדע שמאל. אני צריך לחבור פה, אני ברשותכם צריך לחבור פה דווקא לעמדה של חברי ג'וש. אני מאוד לא אוהב שאומרים על השמאל שהוא לא ציוני. השמאל, ויש בו הרבה מאוד אנשים שבאמת אוהבים את המדינה,
ולא צריך להזכיר שמות, ג'וש אוהב את המדינה, ואורי זקי ותמר זנדברג, ואני בטוח שהרבה אנשים בשמאל אוהבים את המדינה. יש בעיה עם הדרך. אם אתה מחזק את הערבים שמאיימים על קיומנו פה, אם אתה רוצה לתת להם זכויות, אם אתה פועל למדינת כל אזרחיה, אז אתה מקעקע את יהדותה של מדינת ישראל. אני בטוח שהשמאל הזה ציוני, הוא אוהב את מדינת ישראל, אבל הוא טועה בדרך שלו. ולכן הביטוי הזה הוא כן חשוב לדייק אותו. אני כמובן מסכים עם כל מילה שיהודה אמר, ומתנגד לרעיון של יושב ראש אם תרצו באולפן, שיהיה איזושהי רשימת קריטריונים מי הוא כן ציוני ומי לא. אז אני יכול להגיד לך בדיוק לא מה זה ציוני ומה פלג, לא. לא מתן פלג ולא אם תרצו זה. יכריעו אם אני ציוני, אם יאיר גולן ציוני, אם החברים במרץ ציונים או החברים מפלגת העבודה או הליכוד. אתם לא קובעים פה שום דבר אם תרצו, אדוני. אז בואי אני אסביר לך, ג'וש. טוב מאוד. קודם כל, ציוני זה אדם שמתנגד להתערבות זרה בענייני הפנימים של מדינת ישראל. לא, אתה לא תחליט, זה בדיוק העניין, מתן פלד. לעצמאות יהודית בארץ ישראל. מי אתה שתחליט מי הוא ציוני? מי אתה? כי יש לכם איזה ארגון שמקבל תרומות ממיליארדים שאנחנו לא יודעים מי הם. אתם תחליטו מי ציוני. אנשים שנלחמו בצבא פחות ציוני ממך, כמצביעים אחרת. מי אתם בכלל במדינת הלאום היהודית בארץ ישראל? נכון, אנחנו בדיוק. אבל החלום הציוני... בתוך זה יש ויכוחים. מימון זר, יגידו לך שלדון אדלסון זה גם מימון זר. תתחיל להתווכח, ההוא יהודי, ההוא גוי, ההוא זה. בסדר, אבל זה לא ההגדרה של ציוני. ינון, תקשיב. הציונות רצתה שהעם היהודי יהיה עצמאי במדינתו ושיתרחק מהפריץ. ומימון של אמריקה, ומימון של מיליארדים של אמריקה, זה בסדר? שממשלות זרות מממנות פה ארגוני תעמולה, שקוראות ללחץ בינלאומי, זה ברור ש... אתה מבין, ינון, אתה לא ציוני, כי אתה תומך במימון זר אמריקאי, נשמע לך הגיוני. אבל זו לא ההגדרה של ציוני. זו לא ההגדרה של ציוני. תקרא מה כתוב בתוכנית בזל, מהי ציונות. אנחנו חייבים לצאת להפסקת פרסומות ותכף נחזור. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך. אמש פורסם באתר ערוץ 20 כי ארגונים שונים הפועלים במערכת החינוך בישראל נהנים ממימון שלא פחות מ-35 מיליון שקלים על ידי ממשלות זרות. הכסף מיועד לארגוני שמאל פרוגרסיביים הפועלים להשפיע בתוך המערכת על תלמידים, מורים ומנהלים. כך לדוגמה, האיחוד האירופי משקיע כ-2 מיליון שקלים בשנה בתוכניות לימוד העוסקות בנושאי קרקעות הפלסטינים, מסתננים, זכויות אדם, השוואת הסבל של תושבי סדרות ועזה ותכנים המציגים את השואה כרצח עם אוניברסלי. אז מי ידאג לחינוך ילדינו? שאלה טובה. נו, מתן, רצית מימון זר? בבקשה, קיבלת. כן, בדיוק, בדיוק על זה אנחנו מדברים. אגב, אנחנו עכשיו גם בבתי משפט עם משרד החינוך, כי הוא בעצמו לא תמיד יודע איזה תכנים מועברים, ואין מספיק מעקב, וזה בדיוק מה שקורה פה, אבל מה שדיברתי. ממשלות זרות מנסות הרי לשנות את מדינת ישראל מבפנים. אני מזכיר לכם, ארצות הברית כמעט חזרה למלחמה הקרה עם רוסיה, בגלל שבבחירות קצת ניהלו להם פוסטים בפייסבוק. פה מנסים לשנות אותנו מבפנים. עכשיו, הם עושים את זה בתעמולה, בארגוני משפט, והם עושים את זה בתוך משרד החינוך. עכשיו, תחשבו על עצמכם, על הילדים שלכם, איך פתאום כל ילדי ישראל הם בעד מחזור, והם לומדים המון דברים מהבית ספר וממצים אותם. עכשיו ממשלות זרות ממסות ככה להטמיע ערכים בתוך הילדים שלנו, כדי שמחר הציונות תראה להם לא כל כך נוחה. זאת הפרה, זאת חתרנות מדינית, ומה שחייבים לעצור. תראה, אם זה נעצר במחזור, זה בסדר, אני בעד. נכון. אני בעד. אבל כמובן, אני פעם עשיתי תחקיר על הנושא הזה הרבה, לפני המון המון שנים כשהייתי עיתונאית, וקראתי לזה יונת טרויה. זאת אומרת, הם נכנסים לתוך כל מיני מערכות, הם מצליחים להיכנס לתוך כל מיני מערכות. יונת טרויאנית. יונת טרויאנית, בדיוק. שכאילו, כדי להשפיע מבפנים, הם ראו שהם לא מצליחים דרך השפעה, דרך הסכמי אוסלו, והם לא מצליחים דרך כל מיני פיגועים. ולא בבחירות. ולא בבחירות, כמובן. אז רק מתחת לדעת. אז הם מחפשים כל מיני דרכים כדי להשפיע עלינו. אני חושבת אבל שעם ישראל הרבה יותר חכם מהדבר הזה. אנחנו מאוד מאוד מודעים לעצמנו, אנחנו לא ניתן לאנשים... אז אני חושב שאני חולק עלייך. לא. אז אני חושב שזה לא נכון. אני אגיד לך גם למה. תראי, מילה קצרה. והיגדת, כן, של פסח, זה כדי שאנשים ידעו לספר את הסיפור, וידעו לספר אותה גם לילדים שלהם. אין והיגדת מספיק לציונות, אם יפגעו בילדים שלנו, לא תהיה ציונות לתמידה. ג'וש פה מתפתה לידי, זז בזה, אתם מפרגן לו את זה. פרגן לך, ג'וש.
תמשיכו, אני בעיה. תראה, אנחנו חברים בימים. אני פשוט חושש מה יקרה אם הילדים ילמדו על מחזור. לא, אתה לא הבנת אותי. לא, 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 רגע, אני רוצה להעביר. יש מילה, מילה, ג'ו, סליחה. המחזור הוא דוגמה לכך שאם מלמדים ילדים נושא מסוים, הם מאמצים אותו ואז מממשים אותו. זה מה שאירופאים רוצים לעשות בישראל. לא נכון, הם מממשו את המחזור. של העם היהודי בציון. אלוהים, תעזור לנו, תשלחו את צהל, הילדים עלולים למחזר בקבוקים. לא, הוא לא הבין אותי שוב, אתה עזוב, אתה לא... לא, עזוב, אתה, אל תמחזר לנו פה בדיחות, בוא תיגש לעניין. אני אגש לעניין, אני רוצה לדבר על שר החינוך שלנו. שבוע שעבר זימן לשימוע את מנהל בית ספר הריאלי רק בגלל שהוא העז להשמיע לתלמידים שלו דעה אחרת. דעה שהיא אולי שולית, אבל היא לגיטימית בשיח הדעות הישראלי. והעובדה ששר החינוך מנצל את כוחו לרעה באמצעות המנכ״ל שלו כדי לזמן לשימוע מנהלי בתי ספר שמחנכים לאזרחות לפלורליזם, זה בושה וחרפה. זה לא פלורליזם. כן, זה פלורליזם, לא פלורליזם. של צד אחד. אם שר, מנהל בית ספר לא יודע להבדיל בין ארגון ביקורת לארגון שמתפרנס מהכפשת חיילי צהל, אז יש לו בעיה בין אור וחושך טוב ורע. ולכן צריך להעמיד אותו במקום, זה לא איש חינוך. אוקיי. שלס, אתה רוצה להוסיף קצת קסם למדורה? בגלל זה השימוע הזה לא יצא לפועל, בגלל הפשיזם הזה. אני מרגיש שאני לא יודע מספיק בנושא, אני אחכה לעובדה, ואז אני אדע מה לחשוב. תודה. נקסט, פליז. מה יגידו בעובדה? נראה מה יגידו. זה טרור מאורגן, טרור שיעה מאורגן של המגזר הבדואי, כנגד שווי הדרום, כנגד בעלי עסקים באזור הדרום, והם פועלים כמו כל ארגון טרור, אוספים מידע, גונבים רכבים לפני כדי שישמשו אותם לפעולות להיות אחרי. טוב, היה איזה שוט של איזה זוג בדרום, אותו הפשיטו, גנבו להם אלימות וכל הדבר הזה, משהו מזעזע, הבדואים שם התנפלו עליהם. לא, זאת אף זאת, יום אחרי זה הוא רואה איזה אייטם על שוד של תחנת דלק, מתברר שזה הרכב שגנבו ממנו יום קודם, אז השתמשו ממנו. בקיצור, אדוני השר לביטחון פנים, אנא, אנחנו רואים שאתה עושה עובד יפה בצפון, בטורן היה מבצע עם 145 עצורים על בעיות אלימות והתפרעויות וכל הדבר הזה. אנא, עבר פוקוס גם מדי פעם לדרום, אנו חשים בנימי אצבעותינו שיש שם איזושהי בעיה. עיין ערף אריה שיף. זאת אומרת, ברגע שאנשים שומעים ויודעים שבן אדם שהגן על עצמו והגן על הרכוש שלו והגן על החיים שלו עכשיו נמצא במעצר ומחכה למשפט וזה מה שממתין לו, אז כן, אז האנשים פשוט זהו, הם פה והם נמצאים מול המציאות וזה כל מה שיש להם לעשות. אריה שיף, הגיבור הזה שהגן על עצמו והגן על המשפחה שלו, עכשיו נמצא במעצר ונמצא במשפט. זהו, ככה זה מתחיל, זה מתחיל משם, זה מתחיל מזה שלא נותנים, אומרים שמי שמגן על עצמו הוא לא לגיטימי. הסיפור של אריה שיף הוא נכון, אבל רק צריך לזכור שזה פי עשרות אלפים. שצריך לזכור, הנגב שמהווה 60% משטחי מדינת ישראל, יש בו היום 300 אלף בדואים, והמספר רק עולה ועולה. עכשיו, המגזר הבדואי בנגב עובר איסלאמיזציה, פלסטיניזציה, ותהליכי פליליזציה אדירים. מדובר, יש שם תופעות חמורות מאוד של אלימות, של עבריינות, של סחר בסמים, סחר בנשים, גנבות, פרוטקשן, והתחברות מאוד משמעותית לעבריינים ברשות הפלסטינית. אני חושב שעל זה מדינת ישראל יכולה ליפול אם נאבד את הנגב, ולכן זה באמת, זה חשוב מאוד לבלום את הבעיה הזאת. תל אביב. באופן דחוף. לפני רגע עמדנו פה ואמרנו, לא מכלילים את כל החרדים, זה נוער שוליים, זה ויז'ניץ, זה ויז'ניץ מרכז, ואתה החלמת. סת מר זה פה. אבל אתה אמרת שחשוב להכליל. אבל אתה אמרת שחשוב להכליל. אני לא החלטתי. עכשיו בא מתן פלג ואומר, הבדואים, מה הם עוברים? למה אתה מתעלם ממה שהם אומרים? אתה לא שומע? מה הם עוברים? אני שומע, אני אגיד לך. נו. תגיד לו שוב פעם, הוא לא שומע אותך כנראה. שאתה הקפדת להכליל ואמרת שחשוב להכליל. לא אמרתי שחשוב להכליל, מה פתאום? מה פתאום? רק אמרתי שמאחורי אותם נוער שוליים גם עמדו תלמידי ישיבות שנתנו לגיטימציה להתפרעות הזאת. ואת הדבר הזה צריך להפסיק. ההנהגת הציבור חייבת... ומאחורי השודדים האלה מי עומד? בוודאי לא החלטתי את כל החרדים. ומאחורי השודדים בדרום מי עומד? בוודאי לא אמרתי שמדובר באוכלוסייה שלמה. לא כמו שעשה פה מתן פלג, שכבר חיבר את כל הבדואים, גם לפוליגמיה, גם לעבריינות, גם לפלסטין, כל הקלישאות הוא זרק. אתה צודק בדבר אחד, לא צריך להכליל. לא כל הבדואים בנגב הם טובים. זאת עובדה, יש המון טובים, אבל לא כולם כאלה.
וזאת... גם לא כל היהודים טובים. צריך לטפל בו. לא צריך להתבייש לומר את זה. גם הבדואים סובלים מהעבריינות הזאת. בוא נגיד את זה ככה. כשקוראים פשעים, בוא, איך אתם קוראים לזה בעיתון הארץ? יש צעירים מהצפון. בוא, אירועי אלימות בדרום, אנחנו מכירים את זה, כל ענייני הפרוטקשן, כל ענייני הגנבות. וואלה, יש שם... נכון, יש בעיה. יש בעיה מאוד קשה. יש בעיה של פשיעה במגזר הערבי, נכון. זו הפנייה מאוד אלגנטית של חברי השמאלני ינון מגל לאמיר אוחנה. היא פנייה ראויה ונכונה, ובדיוק דיברנו על זה בהפסקות. האם אתה יכול להצליח כשאתה במשרד לביטחון פנים? ואמרת, זה משרד מאוד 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 קשה. למה אתה חושב מה נאמר פה בהפסקות? להפך, אני מראה שאנחנו אינטלקטואלים שמדברים כאילו גם בהפסקה על כאילו זה... אנחנו כמו עדי כדורגל, שלזינגר. אנחנו כמו עדי כדורגל, והשמאל זה אנשים ברמה מאוד מאוד גבוהה. והם באקדמיה. יאללה, בואו נמשיך. לאורך השנים בפסיקה נקבע שדי בשינוי נסיבות קטן כדי לאפשר לאבות לפתוח את תיקי הגירושין שלהם מלפני 2017 וליהנות מהפסיקה התקדימית שמדברת על שוויון וצדק. שבוע שעבר לצערי בית המשפט העליון קיבל תקדים שהוליך אותנו אחורה הרבה מאוד וקבע כללים מאוד מוקשים לפתיחת תיקים כאלה מחדש, כך שבפועל יש עכשיו שני קבוצות של אבות גרושים, כאלה שהתגרשו לפני 2017 והם כבולים במזונות לא שוויוניים ולא צודקים, ואבות שהתגרשו אחרי 2017 שנהנים ממזונות שהם מושתתים על ערכי הצדק, שוויון וטובת הילד. טוב, הסיפור הזה של גברים שנקלעים למשבר כלכלי בעקבות גירושים הוא סיפור דרמטי שלא מספיק מטופל בחברה הישראלית. יש לנשים המון לובי מאוד חזק וארגונים שתומכים בנשים שבמצוקה, בגברים שבמצוקה. יש פה לקונה בחברה הישראלית, אין מספיק מי שמטפל בגברים, ולמרבה הצער, במקרה הטוב זה נגמר באנשים שנזרקים לרחוב, ובמקרה הרע אתם יודעים איפה זה נגמר. אני מכיר אישית כל מיני מקרים כאלה שאנשים צריכים לשלם מזונות בערך כמו שהם מרוויחים, לא נשאר להם שקל על אתם יודעים איפה. כן, בבקשה, דווקא איתך אני רוצה להתחיל. לא, אני כאילו לגמרי שם, אני רק רוצה לשמוע מכל הארגוני נשים האלה שרוצות לסחוט את הלימון הגברי עד הסוף, איפה טובת הילדים פה? זאת אומרת, מה קורה עם הילדים האלה שהאבא שלהם גם מושפל, גם הופך לעני, גם לא מצליח לפרנס אותם, וכאילו, איך הן חושבות שזה עוזר לתא המשפחתי? איך הן חושבות שמה, אני לא מצליחה להבין את ההתנהגות הזאת, ואני כן, ואני אישה, ואני מבינה את הדבר הזה, אבל בענייני שוויון, כאילו בעידן של שוויון מוחלט בין נשים וגברים, אני לא מצליחה עדיין להבין למה עדיין הגבר הוא זה שצריך להיות זה שמפרנס ומשלם את רוב המזונות. מה שמתן כהנא מציין פה זה נושא מאוד מאוד כאוב, וכן, צריך לפתור אותו, צריך לפתור אותו, ובתי המשפטים יש פתרון. ג'וש, דלי. כן, שלז. לא, בבקשה, שלזינגר. תראו, הבעיה מאוד גדולה של הגברים, אין לוביסטים בכנסת, וזה בגלל פוליטיקלי קורקט. עד היום אני זוכר את התמונה של חבורת חקיות שכשהוחלט להוציא מאבות ילדים מתחת לגיל 6 הם קפצו ורקדו במליאה. אני לא אתחיל למנות את השמות, אבל באמת זה הייתה אחת התמונות הכי מכוערות שידע כנסת ישראל. ברגע שמחוקקת כנסת ישראל מחוקקת חוק שגורם באמת לקריאה של ילדים מהאבות שלהם, הם פשוט ישבו שם ורקדו. אם זה היה הפוך, וואי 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 מה היה קורה פה. וצריך לומר שאין הרבה לובינג בגלל הדבר הזה גם בכלי התקשורת, ולכן שפו לכל מי שעוסק בזה וגם לערוץ 20 ולעורך שלו שמביא את הסיפור הזה מדי פעם, כי יש, אנחנו לא מדברים על הסיפור של המתאבדים, אבל סיפורים קוראי לב שהגיע הזמן שמישהו ייקח אותם ויעשה מזה כבר שינוי. אני אגיד לך את האמת, אני לא כל כך בקי בנושא הזה של מזונות, של כל דיני משפחה, אני רק ברור לי שצריך להיות יותר שוויוניות בכל החלטה על שעוסקת בגירושין. לא יכול להיות שגבר ישלם כמעט 90% מהמשכורות שלו על מזונות, לא ישאלו שום דבר, אנחנו שומעים את הסיפורים. איפה ארגוני הגברים? המזעזעים. אני לא נותנים להם ביטוי. אתה שואל איפה הם? לא נותנים להם ביטוי, לא לגיטימי לדבר היום ולהגיד שגבר במצוקה. לא לגיטימי. טוב, בואו נתקדם. אולי זה בעיה שלכם? לא, זה בעיה של אווירה כללית. זה הבעיה של אווירה כללית. של תמיד יש צדדים של צודקים וצדדים של רעים. אבל אני גם חושבת שלגברים יש בעיה להודות שהם במצוקה. זאת אומרת, רק כשהם מגיעים לסוף הדרך, אז הם מודים שבמצוקה. טוב, בואו נראה מצייץ. מצייץ.
תורת לחימה, צה"ל נחטף על ידי שדולת הנשים, לא מחכים לבג"ץ, מערך מדעי ההתנהגות בצה"ל, ממד"א, שולח למועמדים לגיוס שאלון העדפות, בין האפשרויות, לוחמת גולני ולוחמת בשייטת. מה אתה אומר, מתן? אני אגיד לך את האמת, זה באמת הזוי. תראה, אני אומר כל הזמן, אם ערך הניצחון הוא מה שעומד בעיני הקובעי ההחלטות בצה"ל, אז הכל בסדר. אבל אם ערך השוויון וערך הפמיניזם וערך הפוליטיקלי קורקט, אז אנחנו נפסיד במלחמה הבאה. טוב, אני שוב אצא לא פמיניסטית בסיפור הזה, סליחה שאני אומרת, ואני מסכימה לגמרי עם מתן, זאת אומרת, הצבא בא לנצח. אם הנשים האלה, בתור לוחמות בגולני, בשייטת או בסיירת מטכ"ל, הם יצליחו לגרום לזה שננצח יותר במלחמות, פדל, אין לי שום בעיה. אבל כל עוד זה לא מוכח הדבר הזה, וזה לא רק בא כדי לספק איזו אג'נדה פרוגרסיבית, שאין לה עם ניצחון שום קשר, אז לא, סליחה. וגם את יודעת, מה שמדהים זה שאין לזה סוף. הרי כשהרפורמים רצו כותל מעורב, הם קיבלו בצד, נכון? אבל אז אמרו, לא, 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 אנחנו לא רוצים כותל בצד, רוצים אצל כולם, שם. עכשיו, הפמיניסטיות רוצות בצהל מעורב, הן לא אומרות, אנחנו רוצות פלוגות רק של נשים, וזה גם הדתיים, אגב, מסוגלים לקבל. לא, שיש כיחידות מעורבות. טוב, תל אביב, אתם רוצים להגיד משהו לפני הפרסומות? אני כל הזמן מפחד מהאיומים של מתן פלג, אנחנו תמיד נפסיד במלחמה הבאה. בינתיים לא הפסדנו במלחמה הבאה, גם לא בקודמת. אני בטוח שאם מתן פלג היה לפני בקטן מילר, הוא גם היה אוסר על נשים להגיע לקורס טייס. הכל צריך להיות שאלה של יכולת. מי שיכולה להיות לוחמת בסיירת מטכ"ל, השאלה היא צריך יחידות מעורבות, מה היכולת? לא יכולה, שלא תהיה, זה הכל. השאלה היא צריך, תגיד לי, אתה שומע אותי, יש לך אוזנייה, או שאנחנו בנתק? אולי מתייחס גם. אנחנו בנתק, ג'וש ואני? לא, אני אוהב גם לשמוע את עצמי יותר. סבבה, טוב, שני זה בדיליי. אני לדעתי עוד בעניבה שלך משבוע שעברה. טוב, אתה רוצה להוסיף משהו או שיוצא לפרסומות? יצא לפרסומות, בוא נתפרנס קצת, תביא איזה כוס תה, שווארמה, משהו, בורגר, תפנק. יאללה. טוב, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. לא נשאר לנו הרבה זמן, אז רק כאן אנחנו רוצים לעדכן אתכם שהרב קניבסקי הוציא הנחיה לקהל הציבור. שלא להשתתף בהפגנות, אשר כידוע אין זו דרכה של תורה, הוא מדבר, ולא עלה על דעתנו להתחבר עם הפוחזים מחוץ למחננו שמציטים את האלימות, הוא אומר מחוץ למחננו, ואין לעורב להתקרב למקומות שזה משום הרחק, הרחק מן הכיעור. וראוי למנוע את מידת הסקרנות לזה, כי עצם ראיית מעשים אלו מזיקה לנפש. בקיצור, להתרחק. לא להיות בהפגנות, כמובן לא להיות עם המציטים האלה שעושים את האלימות. מישהו רוצה להגיד לפני שאנחנו הולכים ל... יאללה, תקתק? אין לנו זה. אז בואו נתקתק. השתתפתי היום בדיון מאוד מאוד מרתק על אלה נושאים בוערים בפוליטיקאים שלנו צריכים לטפל בהם. ואני בחרתי באלימות בחברה הערבית. לא כי אני מתייפייפת ולא כי אני, זה הדבר הכי חשוב לי בעולם, אבל בגלל שאני חושבת שיש פה עניין של משילות. כי כל עוד לא תהיה אלימות בחברה הערבית, זה סימן שמדינת ישראל החליטה לוותר על השטחים האלה, לוותר על המקומות האלה, וזה הוכחה על חוסר משילות. השבוע גזר בית המשפט המחוזי בתל אביב עונש של 4 שנים על איתמר שמעוני, ראש עיריית אשקלון שעבר, לאחר שהורשע בקבלת שוחד של 150,000 ש"ח. לא מספיק שהעונש הזה הוא לא חמור דיו על השחיתות הציבורית שפשע, נותן לשוחד, הקבלן המקומי, קיבל רק 9 חודשי עבודות שירות. עם עונשים מגוחכים כאלה, איך באמת אפשר להילחם בשחיתות הציבורית? בית המשפט חייב להעביר מסר חד וברור נגד זה. מדינת ישראל היא מדינה קטנה מדי וצעירה מדי כדי שיווצרו בה כיסים של אי-משילות. לא יכול להיות שבמדינת ישראל יהיו קהלים ואוכלוסיות שהמשטרה לא נוגעת בהם. בין אם זה הערבים, אלפי ערבים שעולים להר הבית ומפרים כל דבר בקורונה אבל לא נוגעים בהם, ובין אם זה כל מיני חצרות קיצוניים של חרדים שנורא מתפלאים שהמשטרה באה ואוכפת שמה. ויש עוד הרבה. צריך לדרוש מדינת חוק וסדר לכולם.
בני ברק אהובתי, העיר שבה גדלתי בעולה באש בימים האלה. אני לא יכול להסביר לכם כמה הלב נשבר ונקרא לראות את המראות האלה. מדובר בעיר מקסימה עם תושבים שעסוקים כל יום בהמון גמילות חסד וחיים מאוד, מאוד פשוטים ורחוקים מכל הדברים האלה. יש יום אחרי הקורונה, אל תשפחו את התינוק ביחד עם האמבטיה. נמשיך להיות אחים גם אחר כך. תודה רבה שהייתם איתנו, תם הטקס. אני רוצה להגיד תודה מיוחדת למתן פלג, ללי דרי, ליהודה שלזינגר ולג'וש בריינר שם בתל אביב. אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 9 בערב. ב-10:30 עדן הראל מערכת הלילה את מוריה קור. ועכשיו גיל ססובר, שיהיה אוהב אותך גיל, מה נשמע? אוהב.